טוב, אז שלום לכולם. בסרטון הקודם ראינו איך אנחנו יוצרים בעזרת תוכנת אקסל גרף של מומנט עקמומיות עבור חתך ידוע. אז כאן נתונה בצד שמאל נתונים כל הגיאומטריה של החתך והחוזקים של החתך, חוזק הבטון, מודול אלסטיות של הבטון. עשינו ניסוי שהוא בעצם בדקנו את ההתנהגות של מוטות הפלדה במתיחה, וקיבלנו את FY ואת ה-FU של האולטימייט, ואני מייצג את ההתנהגות של הפלדה בעזרת קו בי-ליניארי, 0-0, פה הערך הזה זה FY והערך הזה זה FU, שוב פעם זה מגיע מהתוצאות של הניסויים, שעשינו בכיתה. עכשיו, בסופו של דבר מה שעשינו פה, ככה תזכורת קלה, אנחנו מגדילים את האפסילון טופ, את העיבור בסיב העליון, ברגע שאנחנו מגדילים את העיבור, אנחנו בעצם מגדילים את העקמומיות, ועבור כל ערך כזה של עיבור בסיב העליון, אנחנו מחשבים את הכוח בבטון, את הכוח בפלדה, ואנחנו דורשים שיהיה שיווי משקל בחתך, ומתוך זה אנחנו מקבלים מהו גובה האזור הלחוץ. אנחנו רואים שכמובן ככל שאנחנו משנים את הערך של העיבור, אז גם גובה האזור הלחוץ משתנה. כאן, שני הנקודות האלו הן נקודות שהנקודה הזאת זה נקודה של הזדיקה של הבטון. אנחנו יכולים לחשב את עיבור ואת בעצם את מאמץ הזדיקה על פי התקן, על פי טבלה 5-9, או הנוסחה הזאת, שזה 0.62 עם שורש של חוזק הלחיצה. אז עבור הבטון שלנו, אנחנו מדברים פה על הערך שזהו חוזק הלחיצה, 3.2, נחלק את זה במודול אלסטיות, ונקבל שזהו העיבור שגורם למתיחה, לסדיקה בבטון שלנו. אז עד הנקודה הזאת אנחנו יכולים להניח שהחתך מתנהג בצורה אלסטית, ולכן אם זה עיבור המתיחה, אז העיבור בצד הלחוץ הוא שווה בדיוק לאותו ערך בסימן הפוך, וגובה האזור הלחוץ הוא מחצית מגובה החתך, במקרה זה 75. אז אם אנחנו יודעים גם את העיבור וגם את גובה האזור הלחוץ, אז כמובן אנחנו יודעים את העקמומיות, שזה בעצם השיפוע, ואנחנו גם יודעים את המומנט. מתוך הנוסחה של מעמד שווה ל-MY חלקי I. אוקיי, אז זה אלו הנקודות מה שקורה לנו עד הזדיקה, וחלק מהזדיקה זה אותו תהליך איטרטיבי שעליו דיברנו, מהדרישה שיש שיווי משקל בחתך, ומתוך זה אנחנו מקבלים גם את העקמומיות וגם את המומנט, ואז אנחנו מייצרים לנו בעצם גרף כזה של עקמומיות כפונקציה של המומנט, מומנט כפונקציה של עקמומיות יותר נכון, אנחנו מגלים את התגובה, ונשאלת השאלה, אוקיי, מה הלאה? איך אנחנו בעצם עוברים מהגרף הזה, איך אנחנו משתמשים בו כדי לדעת את התגובה של קורה? אז זה מה שיש לנו בצד הימני, בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לבנות עקום כוח הזזה, זוהי הקורה שלנו למשל, קורה מונחת על שני סמכים, שני עומסים, הנתונים במרחק L1 מהקצה, 400 מילימטר, זה ניסוי של 4-point bending, ואנחנו רוצים לדעת מה הקשר בין הכוח שאנחנו מפעילים באמצע, שזה בעצם 2P או ש-F, מה הקשר שלו לאותה הזזה באמצע הקורה דלטה. אז מעניינות אותנו מספיק להסתכל פה על שלוש נקודות עיקריות, אז הנקודה הראשונה זה הנקודה בה הקורה נזדקת, אותו קראתי לה M-crack, MCR, אז את המומנט שבה הקורה נזדקת אנחנו יודעים, כי אנחנו יכולים ללכת לטבלה משמאל שהרגע יצרנו אותה, והנה אותו כשבמצב הזדיקה זהו המומנט 3.6, ולכן זהו הערך שיש לנו פה, כאן אנחנו בניוטונים מילימטר, שם היינו בקילו ניוטון מטר, אז 3.6 קילו ניוטון מטר. אם אנחנו יודעים את המומנט שגורם לזדיקה, אז כמובן אנחנו יודעים איזה כוח פי גרם לזדיקה, זה פשוט פי כפול המרחק בין הסמך לבין המקום של פעולת הכוח, זה פי כפול L1 פחות L0, וזה בדיוק החישוב. אוקיי, אז זה המומנט,
את הכוח שפועל באמצע זה פשוט פעמיים פי, ומה שאנחנו רוצים לדעת זה בעצם מהי השקיעה באותה הנקודה שבה יש לנו זליגה, את הערכים האלו אנחנו לא יודעים. לפני שאנחנו נעבור לאופן החישוב של הערכים, הנקודה השתייה שמעניינת אותנו זה הנקודה שבה התרחשה הנזילה של הפלדה, אז שוב פעם אנחנו חוזרים לטבלת האקסל שעשינו, FY, חוזק הנזילה, מאמץ הנזילה זה 524, אם אנחנו עוברים פה על FS, שזה בעצם המאמץ בפלדה, אנחנו רואים שזאת הנקודה הראשונה שבה התפתח 524, והמומנט בנקודה הזאת זה 22.2, שבו אנחנו משתמשים פה בטבלה. אז אתם רואים פה, ושוב פעם ביחידות, 22.2 קילו ניוטון מטר, זהו אותו מומנט שגורם לנזילה. הנקודה הבאה זה המומנט שלנו בעצם במצב שבר, זה מה שמגדיר לנו את המצב האחרון, עכשיו השבר יכול להיות פריך או משיך, תלוי מי יגיע ראשון לקשל, האם הבטון הגיע ל-3.5 פרומיל בלחיצה, או שהפלדה הגיעה לעיבור הקריאה שלה, שוב פעם אנחנו עשינו ניסוי ולכן אנחנו יודעים מהו עיבור הקריאה, שוב פעם אנחנו חוזרים לטבלה הזאת, זה אי-טופ שרץ לנו עד 3.5 פרומיל, כשיש לנו 3.5 פרומיל, העיבור בפלדה זה עדיין נמוך מהעיבור של, שבו הפלדה נמצאת בקריאה, ולכן מה שקובע לנו פה את גבולות הסבולת זהו הקשל בבטון, ולכן אנחנו צריכים לראות פה קשל פריך. אוקיי, אז בעצם המומנט של, שבו יש לנו את השבר, זה המומנט המרבי שהתפתח לנו פה בגרף, אנחנו מדברים על 2.32 חזקת 7 ניוטון למילימטר. אוקיי, אז את המומנטים האלו אנחנו יודעים ואנחנו מקבלים אותם מתוך הטבלה שעשינו בשלב הראשון, בווידאו הראשון. כוחות אמרנו שאנחנו יכולים לחשב את זה בסך הכל לפי החלוקה בזרוע, ומה שנשאר לנו השלב האחרון זה לדעת בעצם מהי הדלטה. אז אנחנו יודעים את הכוח שאנחנו מפעילים, אבל מהי השקיעה שמתפתחת. עכשיו אנחנו יודעים את תמונת, את מהלך המומנטים, ואנחנו קיבלנו את הקשר בין מומנט לעקמומיות, קשר כמובן לא ליניארי, זה מתבטא בגרף שציירנו בין הקשר בין מומנט לעקמומיות, ולכן מה שאנחנו יודעים שהעקמומיות זה בעצם הנגזרת השנייה של קו השקיעות, אנחנו יכולים לעשות אינטגרלים ולחזור ולקבל את השקיעה. אז זה בדיוק מה שרשום בנוסחה הזאת, הדלטה זה השקיעה מהנקודה 0 עד נקודה L חלקי 2, 0 אנחנו יכולים להתחשב לנקודה שבעצם זה הסמך עד למחצית לאורך הקורה, ובמקום לעשות את האינטגרל אנחנו יכולים פשוט להשתמש בסכום של שטחים, אז אנחנו מדברים תמיד, אנחנו בעצם צריכים לחלק מהנקודה 0 עד L חלקי 2 לאיזה שהם אינטרוולים, למספר מקטעים, ובכל מקטע אנחנו מחפשים את השטחים שיתנו לנו את בסופו של דבר סכום השטחים ייתן לנו את השקיעה. אז נשאל את השאלה לכמה אנחנו צריכים לחלק, לכמה מקטעים אנחנו צריכים לחלק, ופה יש לי פה דוגמה מה קורה כשאנחנו מחלקים בצורה, וכמובן ככל שאנחנו נחלק ליותר מקטעים אנחנו נקבל תוצאה יותר מדויקת. אז כאן אפשר ללמוד, לראות למשל מה קורה כש מחלקים את זה ל-17 מקטעים, שזה המצב המאוד מאוד מפורט, עם הרבה מאוד מקטעים, שבעצם מה שקובע לי מהנקודה 0, שזה הצומת, שזה הסמך, עד ל-L חלקי 2, שזה בעצם 800 מילימטר, כי הורדנו 50 ו-50 משני הצדדים, שמחוץ לגבולות הסמך. אז האם ה-X ידוע לי, ולמשל עכשיו אני אחפש עבור MY, שב-MY אנחנו יודעים שהכוח ב-MY, שווה ל-6.34 10 ברביעית בניוטון או 63 קילו ניוטון. אז את המומנט אני בנקודה המרכזית הידוע לי ומתוך זה חישבנו את הכוח שפועל. אז עכשיו אנחנו בעצם יודעים את המומנט, אנחנו יודעים את מהלך המומנטים וזה הערך של המומנט שגורם לנזילה. וכמובן שאנחנו יכולים לדעת, כי המהלך מומנטים פה הוא ליניארי, אז אנחנו יכולים לדעת בכל נקודה ונקודה שבה מעניינת אותנו, מהו המומנט. אז זה בדיוק מה שיש פה. עבור כל X אנחנו יודעים מה המומנט, כמובן שזה פשוט כוח כפול הזרוע, הריאקציה בסמך. אז זה המומנט בכל נקודה, עבור כל X
מה המומנט שלו. כאן זה בניוטון מילימטר, בדרך כלל אני עובד איתו, וכאן זה בקילו ניוטון מטר. אוקיי, עכשיו יש פה נקודה. מה שעכשיו אני צריך לדעת, אני צריך ללכת ולראות מה המומנטים שאנחנו חישבנו. אנחנו בעצם עבור 31.68, אז אני צריך עכשיו ללכת לגרף ולפנות עם ערך של 31.68 לגרף הזה שלנו, אם אנחנו נמצאים עכשיו במומנט של ערך של פה היחידות הן קילו ניוטון במטר, אז בערך של 6.34, אז אני צריך כאן עצם 6.34, ולראות את העקמומיות המתאימה לה. כמובן שיש לנו 17 נקודות, זה קצת עבודה ארוכה לעשות את זה, אז יש דרך באקסל לפשט את התהליך, ובעצם מה שאני עושה, אני יכול לעשות את הפונקציה הזאת, אם מי שירצה להשתמש בה, פונקציה ארוכה, וזה אני מראה, שתעשו צילום מסך מי שירצה, שמה שאני עושה בעצם, אני מחפש את הערך הקרוב ביותר, את הערך הראשון בעצם שעובר את הערך הזה מתוך כל הרשימת המומנטים שיש לי פה, שנמצאת אצלי בעמוד ה-S. שיר את זה שוב שתוכלו לעשות צילום מסך ולהשתמש בפונקציה הזאת, או שממש עם 17 נקודות זה ממש לא נוח, אנחנו באמת לא רוצים ללכת 1-1, נקודה אחת ולהוציא, אבל שיש לנו הרבה פחות נקודות, אז אפשר גם לעשות את זה בצורה ידנית. הפונקציה הבאה מימין היא בזאת היא בעצם מוצאת את המיקום של הערך הזה בתוך העמוד ה-S, ואז מה שאני עושה עבור אותו מיקום 4, השורה הרביעית, אני לוקח את העקמומיות המתאימה לה. זאת אומרת, פה האקסל עושה בשבילי את כל העבודה של ללכת לגרף ולראות מהי העקמומיות המתאימה, הוא פשוט מתוך הטבלה הקיימת מוצא את הערכים המתאימים, אז יש לי את הפי. אז הנוסחה אומרת, קחו את הערך הראשון, כפול הקואורדינטה שלו, ועוד הערך השני כפול הקואורדינטה שלו, ותכפילו את זה בחצי של הפרש המרחקים ביניהם. אז זה בדיוק מה שיש לנו פה בעמודה הרביעית, שזה בעצם לוקח את ה-Fi1 כפול X1, ועוד Fi2 כפול X2, וכפול חצי מה-Delta X, שזה בעצם 50 פחות 0. ואחר כך מה שאנחנו צריכים לעשות זה לסכום את כל השורות האלו. אז בעצם זהו הדלטה, שהיא סוכמת את כל השורה הזאת, וכאן עשיתי כדי שתראו בעצם מהי התרומה של כל אחד מהם באחוזים, אז אפשר לראות ככל שאנחנו קרובים לסמך, כמובן שהתרומה היא קטנה, וככל שאנחנו מתקרבים למרכז הקורה, אז התרומות של הערך הזה יחסית מסך השקיעה, תרומות משמעותיות יותר ויותר, וכאן אנחנו מקבלים 10.28, שזה אותו שקיעה שמתאימה למומנט שגורם לנזילה של הפלדה. אז זה 10.28. עכשיו, אמרתי, כמו שאמרתי, בוא נראה את ההשוואה, מה היה קורה אם לא היינו לוקחים 17 נקודות, אלא היינו לוקחים הרבה פחות, אז למטה יש פה מה היה קורה אם היינו לוקחים 10 נקודות, או מה היה קורה אם היינו לוקחים בכלל את נקודת 0 ועוד 5 נקודות נוספות. אז אפשר לראות שההפרשים, אם אנחנו לוקחים 10 נקודות, אנחנו נמצאים פחות מאחוז אחד הפרש, ואם אנחנו אפילו לוקחים רק 5 נקודות, גם אנחנו נמצאים בהפרש של 2%, אז כפי שאפשר לראות פה, שגם, ואת זה כבר אפשר לעשות כמובן ידני, ונוסחאות של אקסל להשתמש באמת מה שהראיתי למעלה. עושים אותו דבר עבור MY, שהכוח המתאים לו, אותו דבר עבור הנקודה של מה שמתאים לה, למומנט המרבי, ומקבלים פה 15.74, אותו דבר גם עשיתי לנקודה של הזליקה, פשוט מה שאני צריך לעשות זה לקחת את הכוח שמתאים לכוח הזליקה, שזה אותו כוח הזה פה, 10 קילו ניוטון, והערך שמקבלים השקיעה 0.56. זהו, ואז בעצם אני מצייר את הגרף של דלטה, של השקיעות, פונקציה של הכוח המופעל במרכז, שזה בעצם פעמיים P. זה התוצר שלי. נקודה 0.0, נקודת הצדיקה, נקודת הנזילה ונקודת השבר. יופי, אז שיהיה לכולם בהצלחה. מקווה שזה ברור.